טוב, אנחנו נמצאים בדקות הראשונות של הגעת החברים, ואנחנו יכולים להצטלם. והשיר... All of my life. Love.
על הפן. אני רוצה לברך אתכם. אבא שלי, זיכרונו לברכה, דוקטור מאיר רמו, היה גניקולוג, מאוד ידוע במדינת ישראל, הציל נשים רבות מסרטן, רק על פי הדיאגנוזה שלו. אבל הוא לימד אותי שביום הולדתו הוא לא מקבל מתנות. הוא קונה מתנות למי שאורח. אז ככה זכיתי ללמוד מאבא שלי שהמתנה הכי גדולה היא שבאים אליך חברים ושמחים איתך. וזה מה שעשית לי. ולכן אני כל כך מתרגש. ולכן אני מסתיר את ההתרגשות שלי בשירה של ג'יבריש. אין שום מילה נכונה במה שאני שר. אבל המנגינה, הלב שלי, התשוקה שלי לחיים, שמחת החיים שלי, וזה שאני שמח בחלקי. קיבלתי את המתנה הגדולה לכולם, אתכם, אתכם חבריי, שבאתם לשמוח ולחגוג איתי. תודה מיוחדת שהייתי צריך להתחיל איתה בהתחלה. היא לרינה אהובתי. רינה היא מתנת אל. מתנת אל בתורה היה רק אירוע אחד בלי שרשמו מתנת אל. זה היה האירוע של מתן תורה במעמד הר סיני שהתורה ניתנה לעם ישראל. עכשיו אתם מבינים באיזו רמה אני רואה את רינה. רינה היא מתנת אל בשבילי, ואומרים שאני גם מתנת אל עבורה. אבל היא יודעת אם זה נכון או לא. היא בסך הכל מעל שנה איתי, והיא עדיין חושבת שהיא עדיין לא מכירה אותי. אז תדעו לכם שאני הבצל עם הכי הרבה קליפות, שכל פעם שמקלפים קליפה, תמיד יש עוד קליפה ועוד קליפה, וזה אספור, ולכן אני מאוד מבין את רינה. היא אף פעם לא תוכל להכיר אותי, אלא היא מתקלפת את כל הקליפות שלי. אבל אני לא מסתיר. אני כל הזמן מתנפנף עם הקליפות כמו איזה סינדרלה עם איזושהי סמלה כזאת שמסתובבת ב-360 מעלות. ואני מצחיק את רינה. ברגע שאני מצחיק את רינה, האהבתה של רינה אליי גוברת. אז עכשיו אני אספר לכם מה זאת אהבה. אהבה אומרים שזה דבר שלא ניתן לכמת אותו. אומרים, הרי כל דבר בעולם ניתן לכמת אותו. אפשר לכמת את החום, אפשר לכמת את הגובה, את המשקל, אבל אי אפשר לכמת אהבה, אמרו חכמים. אז תדעו לכם שמצאתי את הפתרון. אהבה היא כמו להבה, ארבע להבות ותנור גז. כל אחד יכול לבחור לו להבה, ואז עם הלהבה הזאת הוא בעצם יכול להגיד כמעט את זה. לא, לא ולא. האהבה הגדולה ביותר, המקסימלית, שמצאתי, היא שאתה לוקח את האהבה, את האהבה שבתוך הגז, שם אותה בבלון הליום, ואת הבלון הליום משחרר והוא הולך עד ועד, עד השמש. שם הבלון מתפוצץ, ואז הלהבה שלך מתמזגת עם הלהבה הגדולה בעולם. זאת אומרת, שמצאתי את הדרך לאהבה הכי גדולה בעולם. ומי אני עושה את זה? כמובן עם אהובתי רינה. תדעו לכם שרינה מאתמול בלילה היא עובדת על כל מה שאתם רואים פה. 99% ממה שאתם רואים פה, רינה עשתה. אבל אני הייתי להפתעתה הרבה. סושף, היא חשבה שאני לא אעזור לה. אני אוהב לראות סרטים בפרטנר טיווי שעכשיו יש לנו, ויש שם הרבה סרטים בקטגוריות שאני אוהב. ופתאום, היא אומרת, דודו, מה, אתה לא תעזור לי? אמרתי, רק תגידי מה? בוא תקלף את הבטטה, קילפתי. בוא תקלף את הביצלים, קילפתי. בוא תחתוך את הביצים, לקלף ביצים. פתאום היא רואה שהדברים נעשים יותר מהר ממה שהיא חושבת, עד שהיא גומרת את המשפט, אני כבר מסיים. מה היא שכחה? שדודו הוא פרויקטור, הוא משימתי, יש לו משימה, הוא לא רואה אף אחד ממטר. ואז אמרתי לה, תשמעי רינה, כדי שתכיר יודי מה זה משימתי. ממול יש בניין. נניח שאת נותנת לי משימה להרוס את הבניין. וטוב, אמרתי, אין בעיה. איך תעשה את זה? נורא פשוט. אני הולך לכל דייר, מבטיח לו שהוא מקבל שתי דירות במקום דירה, אוקיי? הולך לקבלן יזם, אומר לו, אני מסדר לך עכשיו את הקרקע, מאחוזי בנייה שקיבלתי אישור מהעירייה, במקום 20 קומות יהיה לך 40 קומות. זאת אומרת, כדאי לו.
אז הוא ייתן להם כבר את הדירות, נכון? ועכשיו מה נותר לי? למצוא קבלן שעובד עם חומרי נפץ, אבל מומחה בלהרוס את הבנייה כמו שבחול עושים, בבת אחת הבניין נופל למטה, כמובן שמחברי האש הם חברים שלי וכל כך מדברים חברים שלי. מה שתחזור לחלון. בסדר? בקיצור, אז היא אומרת, אבל אני לא רוצה ב-40 קומות. אז אמרתי, אני לא ארוס את הבניין. אבל זה נקרא משימתי. עכשיו לכל אחד ואחד מכם, אם בא לכם, לא חייבים, אני אשמח לשמוע לא סתם ברכה, אלא הברכה צריכה להתחיל מאופן ההיכרות איתי. כלומר, מאחד הוא הכיר אותי, מה הוא התרשם ממני בהתחלה, איך השתנתה ההתרשמות לאחר מכן. אבל זה אחר כך כל אחד ייתן לו את הבמה. כל אחד ייתן לו את הבמה. אז בבקשה, לילי, הנה את לידי. תתחילי. לילי. אני יכולה לדבר ככה? אבל אני רוצה שזה יהיה במצלמה. הכל מצולם בסרט פרטי. סרט פרטי, זה לא... זה פנימי, הכל אישי. זה פנימי, זה לא מופץ באינטרנט. אז ככה אני אשמח את זה. אז כדאי. אני נתתי לדודו, לא הייתי אותו, שלושה ארבעה עשרה. ובהתחשבותי אני הבנתי וראיתי שהוא מאוד אוהב את רינה. ואני גם היום שמעתי שגם רינה מאוד אוהבת את דודו. ואני מאוד מאוד, רינה מאוד מאוד חשובה לי, ואני מאוד מאוד שמחה שדודו אוהב את רינה, אז עושה לי שעוד, ואני מקווה שזה יימשך לנצח. נכון, שכחתי להגיד שכי בהיות ואני גם, יש לי אינטואיציות או מתקשר, זה לא משנה, זה על מוח, קיבלתי הבטחה שאנחנו נהיה גם בגלגול הבא ביחד. אתם תהיו איתנו, חברים, ובאים איתנו. יש רכבת הצלחה. עכשיו אתה מזל. אז אני מאחלת לדודו הרבה הרבה מזל טוב. ולרינה יקרתי גם הרבה הרבה מזל טוב. יש מעריצות לדודו? כשאני שמעתי את השם לילי מהפה של רינה, אז זה היה שלילי היא חברה טובה, ואל תעשה לי בושות. רינה היא דואגת לשם שלה, ולילי היא אחת שיודעת בדיוק אם יש לה עסק. כלומר, אם אני אתה, הלך עליי. אז לא ידעתי, הייתי מאוד נכון. אז הייתי מאוד נבוא, אבל כשהכרתי את רינה ובעלה המתוק, חזי? חסטר. אני אוהב לקרוא את חזי. אז מאוד התחברתי אליהם, ומיד הלכנו לאכול באחלה. אכלנו בשביל בחגים. ועכשיו רינה. עכשיו אני. אתה, את ההוא. בסדר. בואו. דבר. Thank you.
24 שנים, שתזכה לראות שנים רבות, טובות ונעימות. תמיד תמשיך להיות שמח. תמיד להיות שמח ולשמח את רימתנו המתוקה, שאני מכירה אותה כבר. ארבעים שנה? קרוב לארבעים שנה, שלושים ומשהו שנה. יום יום. אנחנו היינו מתראות, אנחנו... יום יום. אוקיי. צחרות, נכון. בכל מצב היינו ביחד, ובבקרה. עיונים בכל המדינה, בבתי מלון. היו זמנים. זו הייתה שלנו גם. גם אני זוכרת. איזה כיף היה לנו בקריאת הישראל. הילדים שלנו נהנו. הייתה לי ילדות נפלאה. נכון. לא יכולים לשכוח את הילדות הזאת. נכון, היה לנו כיף ונהנינו. ואנחנו כבר נמצאים בצד השני של המתחיל. היא גם הייתה שכנה. היא גם הייתה שכנה. כשאני באתי לגור, היא עברה. היא עברה. אז לא זכיתי לראות. הבן שלה והקרנית היו באותו מעון. נהנחים, כן. כרמית והבן של הגדול היו באותו מעון, היו הולכים ובאים אותם באותו. כן, כשאני התחתנתי, עברתי לגור בנויפלד, אז היא כבר לא הייתה. יש לנו היסטוריה. יפה. אז זהו, היה לנו בעבר כיף ביחד, והילדים גדלו ביחד, והיינו יוצאים לכנרת ב...